What's going on guys? סתם תמיד רציתי לעשות את זה, איך אתם חבר'ה? מקווה שהכל טוב, כאן בעוד סרטון מה-GBL, הפעם בלאב קאפ, העליתי לכם הרבה שורטים לאחרונה, ועכשיו הנה סוף סוף סרטון שלם. המטרה הייתה להגיע ללג'נד, ואני כבר אומר, עדיין לא הצלחתי, אבל אני ככה קרוב להגיע לשם, אזור 2950-2960, ממש עוד כמה סטים ואני שם, אז הנה כאן הקבוצה ששמה אותי כל כך קרוב, הלך לי איתה ממש טוב, אריאדוס בליד, מאחורה וולטורב ומדיצ'ם, לא וולטורב, סליחה, אלקטרוד, קבוצה ממש טובה, אריאדוס ללא ספק היה MVP כאן, מתקפות כל כך מהירות וחזקות בטירוף, פלאנג' הנה תראו אותה גם עכשיו, תעשה נזק ניטרלי בערך כמעט על כל דבר, וגם תעשה דיבאף להתקפה של היריב, לידים בקושי צריך להחליף קבוצה מהליד, וכן, קבוצה גם סופר זולה, אלקטרוד פוקימון אולי הכי בטוח בקאפ הזה, הוא חלש רק לחשמל, והחשמל היחידי בקאפ הזה זה בייסיקלי קיימרה, וגם אותו אין בשום מקום, לא ראיתי אפילו אחד כזה, אז הוא סייף כל כך בטוח, מאחורה מדיצ'ם, פוקימון שכקלוזר, כסוגר, יכול להיות כל כך טוב כשאין היריב מגינים, עם האפשרות לפאוור הפאנץ' לבייט וסטייקיק, מתקפה ממש חזקה, שתעשה המון נזק לפוקימונים של היריב, אז כן, לא נשאר הרבה זמן ללאב קאפ, אולי איזה יום וחצי עד שעולה הסרטון הזה, אז אני לא אמשיך קרנית פה כמו שאתם יכולים לשים לב, הקול שלי ממש על הפנים, בטוח שאני אעלה הרבה יותר סרטונים בתקופה הקרובה, כבר מחר ביום שני עומדות להתחלף הליגות, הג'וטו קאפ עומד להגיע, זה קאפ שעדיין לא היה, בעצם כל הפוקימונים של דור 2 בקאפ 1 הולך להיות מאוד מעניין, ועד אז, זה יהיה לסרטון וצפייה מענה.
ביי.